אז מה קורה חברים? היום אני אראה לכם את מה שיש לי בסטיל הברנרות. אז חבר שלי בשם יל הביא לי דברים, הביא לי את זה, את זה, את זה, את זה, את זה ואת זה, וזה רק קומה הראשונה. הוא הביא לי גם משהו שמביא 2 מיליון, 3 מיליון, 4 מיליון ו5 מיליון לשנייה. ליוטיוב. תסתכלו. 2 מיליון, 3 מיליון, 4 מיליון ו5 מיליון. וזה כל מה שיש לי בבייס. אם אתם רוצים טרייד, אבל כל מה שיש לי שמביא לי 2 מיליון, 3 מיליון ו4 מיליון אני לא נותן לכם, כי אחרי זה אני מחזיר לו את זה. אז יאללה ביי.